שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופתית. היום אספר לכם על מחקר שטוען שוויטמין D עשוי להפחית את הנטייה לשפעת בכלל, ובפרט לשפעת ממשפחת הקורונה החדשה, הנקראת גם COVID-19. אך לפני כן, כמה מילים על הווירוס החדש והסיבוכים שהוא עשוי לגרום לבני האדם. הקורונה וירוס הם משפחה של וירוסים שאחראים לדלקות בדרכי הנשימה העליונות, כלומר הצטננות. הקורונה וירוס הם משפחה גדולה של נגיפים שיכולים לגרום לתסמינים הנעים בין הצטננות קלה לדלקת ריאות קשה וגם לתסמינים נוספים. הקורונה וירוס נקראים ככה בגלל צורתם, בגלל הדוקרנים, הנראים כמו קוצים של כתר. קורונה בלטינית זה כתר, מהמילה קראון באנגלית. הדוקרנים האלה הם למעשה חלבונים שמחייבים קולטנים על הקליפה, שהיא מעטפת קרום פוספוליפידית, שעוטפת את ה-RNA של הווירוס. החלבונים קשורים לקולטנים, מאפשרים לנגיף להיצמד לקולטנים ספציפיים בתאים המארחים. ה-COVID-19 נקרא כך בשם קורונה וירוס 2019, וכפי שכבר הוזכר לראשונה בדצמבר 2019, לכן נקרא COVID-19. מבחינה גנטית, ה-COVID-19 הוא קרוב משפחה של הנגיף סארס, הנגיף סארס שגרם למחלה בשנת 2002-2003. ה-COVID-19 הוא דומה כל כך גנטית לסארס עד שניתן לומר ולקרוא לו כבר סארס 2. אז מהם הסיבוכים שה-COVID-19 גורם לגופנו? על פי מידע הקיים בארגון הבריאות העולמי והמרכז לבקרת מחלות באטלנטה, מראים שמעל 85% מהאנשים שנדבקים בווירוס סובלים מתסמיני התקררות קלים, תסמינים דמויי שפעת ברמה בינונית, או ללא תסמינים בכלל. כ-15% מהאנשים יחלו באופן קשה ויושפזו בבתי החולים. ושליש מהאנשים שחולים קשה, או 5% מכלל האנשים שסובלים מ-COVID-19, יפתחו דלקת ריאות ומצוקה נשימתית או אי ספיקת לב. ומבין הסובלים במצוקה נשימתית ואו מאי ספיקת לב, קיים סיכון של 50% למוות, תלוי בחלקו בטיפול בבתי החולים כמובן. אז מה הם תסמינים שכיחים של COVID-19? אז אחד מהתסמינים השכיחים הם, ב-88% מהמקרים, זה חום. אוקיי? חום גוף גבוה, מעל 38 מעלות. שיעול יבש בכ-68% מהמקרים. עייפות ב-38% מהמקרים. ריר או קיח, הלכה הזאת שיוצאת ב-33%. זאת אומרת, שליש מהמקרים יש להם את הסימפטום הזה של קיח. קוצר נשימה נצפה ב-19% מהמקרים. ויש המדווחים גם על תסמינים אחרים, כמו גם על הפרעות במערכת העיכול, כמו שלשולים. אוקיי? כי הווירוס גם יכול לתקוף לא רק את הריאות וליצור דלקת ריאות, אלא גם כן את המעיים וליצור שלשולים או סימפטומים של מערכת העיכול. הוא גם יכול לתקוף את הלב וליצור גם בעיות בלב. אז מי נמצא בסיכון הגבוה ביותר לסיבוכים של ה-COVID-19? כל אדם בכל גיל יכול להידבק ב-COVID-19, ואת זה יש לציין. אך לא כולם שווים בסיכון, לפחות בסיבוכים ובמוות. אנשים מעל גיל 60 עקב הירידה במרכאות טבעית בפעילות האופטימלית של מערכת החיסון, ובמיוחד אלה שסובלים ממחלות כרוניות קיימות כמו אסתמה, COPD, זה מחלה חסימתית כרונית של הריאות, או אמפיזמה, זה נפחת של הריאות, אנשים שמעשנים מעל 5 שנים נקראים חולים אמפיזמה, או נפחת של הריאות. אלה שסובלים מברונכיטיס כרונית, אלה שסובלים ממחלות לב או מחלת סרטן, וסוכרת שהיא לא מאוזנת בעיקר, נמצאים בסיכון גבוה יותר לדלקת ריאות, למצוקה נשימתית ולמוות בסופו של דבר. הם נמצאים, כל האנשים האלה, בסיכון מוגבר. הסובלים מבעיות חיסון כמו HIV, AIDS, הנוטלים תרופות מדכאות חיסון, או אלה שעוברים טיפולים כימותרפיים, חולי סרטן וכו', הם גם כן מדוכאים חיסונית ויכולים גם כן, הם בקבוצת סיכון מוגברת. עדות לכך שתוסף ויטמין D עשוי להפחית את הסיכון לשפעת ול-COVID-19, זיהומים ומוות כתוצאה מכך, כך נמצא במחקר הנ"ל שאני אצטט לכם. אז כיום כידוע העולם נמצא במתקפת ה-COVID-19, וישנה חשיבות למצוא אמצעים לבריאות הציבור שיכולים להפחית את הסיכון של הזיהום עצמו ולמוות כמובן כתוצאה מכך. בנוסף, יש לציין שסגר זה אחד הדברים המניעתיים הכי חשובים, וכמובן למנוע מעבר של רוק, רסיסי רוק
שיכולים להכיל גם את הווירוס, מהפה של בן אדם או מהתעדשות לבן אדם אחר. יש לציין שרוב האנשים, שתמיד שנדבקים, ברוב המקרים נדבקים ממגע של וירוס בערירית של העיניים, או בדרך הנשימה שלנו, בדרך האף או דרך הפה. ולמעשה המאמר הזה סוקר את תפקידיו של ויטמין D ביכולת להפחית את הסיכון לדלקות בדרכי הנשימה, ידע אודות האפידמיולוגיה של שפעת ושל קוביד 19, וכיצד ויטמין D עשוי להוות אמצעי שימושי להפחית את הסיכון בהידבקות בווירוס. וזאת באמצעות מספר מנגנונים. ויטמין D עשוי להפחית את הסיכון לזיהומים, ומנגנונים אלה כוללים קטליצידינים והדפסינס, שיכולים להוריד את שיעור שכפול הווירוס ולצמצם את ריכוז הציטוקינים הפרודלקטיים, המייצרים את הדלקת שפוגעת ברירית הריאות, דבר שמוביל לדלקת ריאות, כמו גם הגדלת ריכוז הציטוקינים האנטי-דלקתיים. כלומר, שוויטמין D עשוי לצמצם את הנטייה לזיהומים עקב צמצום התרבות הנגיף, הווירוס עצמו, והפחתת הציטוקינים שמעודדים תגובה דלקתית. ומצד שני, עלייה ברמת הציטוקינים נוגדי הדלקת. מספר מחקרים תצפייתיים וניסויים קליניים מדווחים כי תוסף ויטמין D עשוי להפחית את הסיכון לשפעת, בעוד שאחרים לא מראים כך, אז גם את זה יש לציין. עדויות התומכות בתפקודו של ויטמין D ובהפחתת הסיכון לקוביד 19 כוללות שהתפרצות התרחשה בחורף, אוקיי? כמו כל וירוסי השפעת, ולכן בזמן בו ריכוזי ה-25 הידרוקסי ויטמין D הם הנמוכים ביותר, כמו בכל חורף. וזו אחת התיאוריות שמדברת על כך שריכוז נמוך של ויטמין D בעצם שהן מתרחשות בעיקר בחורף, כך ששם אין חשיפה מספקת לשמש, ישנם התפרצויות של שפעות בכלל. כמו גם מספר המקרים בחצי כדור הארץ הדרומי בסמוך לסוף הקיץ הוא נמוך יותר. בנוסף אספר לכם שמחסור בויטמין D תורם לתסמונת מצוקה נשימתית חריפה שקשורה לריכוזי ויטמין D נמוכים יותר. וכדי להפחית את הסיכון לזיהומים, מומלץ לאנשים שנמצאים בסיכון לשפעת ו/או לקוביד 19 לשקול נטילת, לפי המחקר הזה, של 10,000 IU, יחידות בינלאומיות, 10,000 יחידות בינלאומיות ליום של ויטמין D3 למשך מספר שבועות במטרה להעלות במהירות את רמתו, ולאחריו מינון נמוך יותר של 5,000 IU ליום. המטרה צריכה להיות להעלות את ה-25HO, שזה ריכוז הויטמין D הפעיל בעצם, מעל ל-40, 60, זה הטווח, או בין 100 ל-150, תלוי באיזה קופת חולים אתם בודקים את הרמה הזאת. לטיפול באנשים שנדבקים בקוביד-19, מינון של ויטמין D גבוה עשוי להיות יעיל. כך מציין המחקר. אך יש לערוך ניסויים מבוקרים אקראיים ומחקרים על אוכלוסיות גדולות, כדי להעריך באמת את ההמלצות הנ"ל. מחקר אחר טוען שמחסור בויטמין D תורם ישירות לתסמונת מצוקה נשימתית חריפה. המסקנות הם, מסקנות המחקר הם שמחסור בויטמין D שכיח בקרב אנשים שמפתחים תסמונת מצוקה נשימתית חריפה. ונראה כי חסר זה של ויטמין D תורם להתפתחות המצב. ויש לפתח גישות לתיקון חוסר בויטמין D בקרב חולים בסיכון לתסמונת מצוקה נשימתית חריפה. ישנן ראיות סבירות לכך שריכוז ויטמין D יותר של 25 הידרוקסי ויטמין D, שזה הויטמין D הפעיל, מפחיתים את הסיכון לזיהומים בדרכי הנשימה. מטה אנליזה של תוסף ויטמין D נמצאה קשורה באופן הפוך בין תוסף ויטמין D לבין שכיחות של דלקות אקוטיות בדרכי הנשימה, במיוחד לאלה עם ריכוז של ויטמין D של מתחת ל-25 ננומול לליטר. למעשה זהו מספר מנגנונים שבאמצעותם ויטמין D מפחית את הסיכון לזיהומים בדרכי הנשימה. נמצא שריכוזי ה-25 הידרוקסי ויטמין D נמצאו בקשר הפוך עם התפתחות תסמונת מצוקה נשימתית חריפה. המאמר מעלה שהעלאת ריכוזי 25 הידרוקסי ויטמין D ל-100 עד 150 ננומול לליטר צריכה להיות מסוגלת להפחית את הסיכון לזיהומים ולקוביד 19, וכתוצאה מכך, כדי להגיע לריכוזים אלו במהירות, לוקחים מינונים גדולים של ויטמין D במשך שבוע-שבועיים, ואחריהם כמה אלפים של ויטמין D, בין 2,000 ל-5,000 ליום, ולהמשך מגפת הקוביד 19. ויש לציין כי המחקר מראה שלמינונים כאלה אין השפעות בריאותיות שליליות, כלומר אין תופעות לוואי כמעט במצבים האלה. בנוסף, ויטמין D מפחית את הסיכון לחלות במחלות כרוניות רבות, כמו סרטן וסוכרת,
בניתוחים משניים של ניסויים קליניים גדולים. ומחקרים תצפייתיים מצאו קשרים הפוכים בין ריכוז ויטמין D בסרום ושיעורי התמותה מכל הסיבות. לא דווח על תוצאות ניסויים קליניים בנוגע לתיסוף של ויטמין D למניעה או לטיפול ב-COVID-19, ואת זה יש לציין. לפיכך, השאלה החשובה ביותר היא האם לפרסם הודעה לציבור שלפיו נטילה מספקת של ויטמין D כדי להעלות את ריכוזו בסרום היא רעיון טוב? בנוסף אציין שכמובן ישנם רכיבי תזונה חשובים נוספים, כגון חומצת השומן אומגה 3, שחשובה לממברנות עצמם של התאים, ויטמין C, ויטמין A, קרטנואידים שמצויים, כן, אומגה 3 מצוי בעיקר בדגי ים, בצורת ה-EPA ו-DHA, שהם חומצת השומן החשובות, אך יש אותם גם בבקורות מהצומח, כמו אגוזי מלך, אגוזים בכלל, הם פחות יעילים, כי הכבד שלנו אמור להמיר אותם לאומגה 3 שפעילה ל-DHA ו-EPA. ולכן השמן דגים הוא יותר מומלץ, אבל בכל זאת יש כאלה שהזדקקו לתוספים, היות והתזונה שלנו עתירה יותר בחומצות השומן אומגה 6 שהן פרודלקטיות בהשוואה לאומגה 3, ולכן תיסוף כאן מאוד מאוד חשוב, הרבה יותר מאפילו מטילת ויטמינים. כמו גם אציין שוויטמין C, כמו שאמרתי, מאוד מאוד חשוב למנגנון החיסוני, בכלל הוא גם ממחזר נוגדי חמצון, ויש לו השפעה על מערכת הנשימה ובכלל על מערכת ההגנה של הגוף, אז ויטמין C מאוד חשוב ויש אותו בעיקר בפירות וירקות, אז לכן חשוב לצרוך פירות וירקות בעיקר טריים. ויטמין A שמצוי בעיקר בעולם החי, או קרטנואידים שמצויים בעולם הצומח שנגזר של ויטמין A, אז הויטמין A מצוי בעיקר בשומנים מעולם החי, בעיקר בשומן של בשר, כבד, איברים פנימיים, צהוב, החלמון של הביצה שמכיל את הכולסטרול, שם ריכוזו או ריכוזו הגבוה. קרטנואידים מצויים בעיקר במזונות כתומים כגון בטטה, גזר וכולי, אז הצמחונים יכולים לבחור בהם, כמו גם ויטמין E מאוד חשוב כנוגד חמצון מאוד טוב וכמחזר, ויטמין C ו-E פועלים ביחד, גם הקרטנואידים עובדים כאן, וויטמין E מאוד חשוב, הוא נמצא בעיקר בשמן נבט חיטה, אבל בכלל בדגנים מלאים, קטניות מסוימות מכילות אותו, ומי שלא צורך אותם צריך לפעמים לתסף אותו בויטמין הזה, כמו גם המינרל סלניום, סלניום זה מינרל נוגד חמצון מאוד מאוד חשוב, והוא עובד בסינרגיסיות עם ויטמין E, הם עובדים ביחד, הסלניום נוגד חמצון מאוד מאוד חשוב, כמו שציינתי, אבץ הוא מאוד חשוב, אבץ יש לו אפקט שמצמצם את התרבות הווירוסים עצמם, מגנזיום מאוד חשוב, וכמובן מינרלים נוספים חשובים, או ויטמינים מינרלים נוספים חשובים, אך על כך אולי נדבר בפעם אחרת.